היי חברות וחברים, נעים מאוד, שמי יולי לב. כל חיי סבלתי מהשמנה הכרונית. שתבינו, אני איש נדלן, אני עושה מגה פרויקטים, מחזיקים ממני פרופסור בנדלן, בדרום כולם יודעים את הפרויקט שאני עושה שם, מגדלי רג'ואן בדימונה, ולקהילה של הישראלים העברים בדימונה, הצלתי אותם מבור עמוק וחילצתי אותם ממצוקות, ואני גר בירושלים. החלטתי להציל את חיי, היות תמיד סבלתי מהשמנה הכרונית, במשך 5 שנים פיתחתי כמוסה מהפכנית, ותראו איך אני נראה היום. המוסר שלי נמכר בבתי מרקחת, בבתי טבע, זה יצא לשוק לפני 3 חודשים, זה נמכר בבתי טבע, בתי מרקחת, הוא פשוט מאוד העוזר הנאמן שלכם להיות בריאים ורזים לתמיד. יוני זה מוזמן שלי, הוא משתמש בוויקסיב, הוא לקוח ותיק, הוא יספר לכם מה קורה עם ויקסיב, וביקשתי ממנו, הוא ממש עשה השתדלות, אז תשמעו את יוני, זה מאוד מאוד מרשים מה שתשמעו עכשיו, חבר'ה. אני רוצה לספר לכם, אני הכרתי את יולי, אני עובד בבית ילדים בירושלים, ילדים שמגיעים בעצם הוצאו מהבית, ואנחנו מגדלים אותם פה ומטפלים בהם, ויולי הגיע לפה בשנת 2018, לאיזה מפגש, והוא ראה אותי ככה עם עודף משקל, ובאמת בא, התחיל לדבר איתי והציע לי בעצם את מה שהוא פיתח. מי שלא יודע, יולי בעצמו עלה והוריד במהלך חייו 0.5 טון, והחליט בעצמו לפתח גלולה קפסולה, שאפשר בזכותה להרגיש סוב, אז זה לא דיאטה אפילו, כאילו מי שמדבר על דיאטה זה לא דיאטה, זה דרך חיים ממש. אני התחלתי עם הקפסולה הזאת בשנת 2018, ואחרי 3 חודשים הפסקתי, כי בסוף אנשים רעבים, רוצים לאכול וכו'. אני לפני 3 חודשים הייתי בבית חולים, הייתי צריך לתרום כליה לאבא שלי, ובתרומת כליה, כאילו לפני התרומה אמרו לי, טוב, בוא תעלה, בוא נבדוק מדדים. באמת ראו שיש התאמה, אבל צריך לעשות את כל הבדיקות, ובבדיקות אמרו לי שאני לא יכול לתרום כליה, ואם אני רוצה לתרום כליה אני צריך לרדת משמעותית במשקל ולעשות את זה. וישר הטלפון הראשון שהרמתי זה ליולי. יש המון המון דיאטות והמון דברים שאנשים מפרסמים וכולי, אבל זה לא משהו אמיתי באמת. אני מאוד אוהב דברים אמיתיים ודברים שאני רואה מול העיניים. הייתי מי שאלה והוריד 0.5 טון במהלך חייו, זה מישהו שעשה דרך משמעותית בחיים שלו, והתחלתי את התהליך הזה ב-21 ליולי, אני היום 15 קילו פחות, אוכל כמה שאני רוצה, כאילו לא אוכל שטויות, זאת אומרת, יש הרבה הרבה דברים שאני כבר לא מרגיש צורך אפילו להכניס לגוף. היום בבוקר, אחת העובדות פה בבוקר אמרה לי, יוני, קניתי קפסולות חדשות לקפה. אמרתי לה, אני לא, אין לי צורך בקפה, כאילו, לא קפה ולא סוכר. ואני באמת, באמת רוצה להגיד, בסוף אנחנו כולנו נתקלים בהמון המון, שכולי על הביטוי, חרטות ברשת, ומוכרים לנו המון המון שטויות. אבל באמת בא לי להגיד, ואני לא סתם, עשיתי המון מאמצים לבוא לפה ולהגיד, וממש להפיץ את זה. יולי נתן פה עבודה של כמה שנים, של המון המון מחקר, הוא לא מחפש לעשות מזה כסף, הוא לא מחפש, פשוט רוצה לעזור לאנשים באמת, אני מרגיש את זה לאורך כל הדרך, בכל שעה ביום הוא יענה לי להתייעצות, לעזרה קלה בדבר כזה או אחר, ואני ממליץ בחום, בחום, בחום לכולם ללכת על זה, ממש ממש ככה. אני גם קמתי ב-2:00 לפנות בוקר בשביל להגיע לארגון שווים בקריית שמונה, אני מעסיק בעלי מוגבלויות, העליזה פה מאוד מאוד קשה, היה חשוב לי להעסיק בעלי מוגבלויות שנשתתפו בדבר הזה גם כי אני מעסיק בעלי מוגבלויות, שימו לב, זה לא נשפח, זה לא נשפח, זה אחד הקסמים בעליזה כי אני מאוד מאוד פדנט, אם, עד שזה לא היה מושלם 100%, זה לא יצא להעביר לעולם, ואמרו לי, אתה משוגע, אתה מגזים, אמרתי לו, מצוינות, היא לחם חוקי, יוני יודע, יוני בהתחלה לקח את הכנוסה שהיא הייתה 500 מיליגרם, היום היא 850 מיליגרם, ומה שהיא עושה היא מצילה חיים, פשוט זה כיף.
מוציאה לכם חשק למתוק, לסוכרים, פחמימות, נותנת לכם תחושת צובע, עושה אתכם אנשים אחרים לגמרי. מי שלא יודע, מי שלא מבין, הבריאות שלנו זה הנכס הכי חשוב לנו. ותזכרו שכל גרם מיותר של שומן, זה גורם לנו נזקים בלתי הפיכים. הרי יש רפואה קונבנציונלית ויש רפואה אלטרנטיבית. אני פגוע של הרפואה הקונבנציונלית. אני רק אראה לכם פה שאני קיבלתי תעודת נכה, שימו לב, תעודת נכה, תעודת נכה, הייתי ישן עם הדבר הזה, זה נקרא מסכה לדום נשימה בשינה, זה נקרא סיפאפ, הייתי יותר מת מאשר חי. יש לי פה דוח של הטכניון של מעבדת שינה, מי שיודע, ואני מקריא לכם מילה במילה, ישן במשך 5 שעות בשנתו, נחר בעוצמה חזקה מאוד עד 70 דציבל ממרחק מטר. אתם יודעים מה זה 70 דציבל ממרחק מטר? נצפו 333 הפסקות נשימה חסימתיות בנות 10 עד 50 שניות בצפיפות של 67 לשעה. הם גלמו לי קיצור, בקיצור, בלה בלה, זה אומר שאני הייתי, כל יום עמדתי במצב שאני יכול לא לקום בבוקר, ואשתי הייתה מתעוררת עם גבייה. לכן הייתי נחוש להציל את עצמי, אמרתי לכם, אני איש נדל"ן וחקרתי את הכל. כל דבר, כל עצה, יש לי היום מאות מטופלים, הם מקבלים ממני 100% הצלחה, כי אני נהייתי מומחה, כי הייתי שם. 500 קילו עליתי וירדתי במהלך חיי, היום אני פרופסור ואני מקבל אנשים שהיו חולי קורונה, ואמרו לי, יולי, רק אתה יכול להציל אותם שיהיו רזים, אני מקבל אנשים עם המון בעיות ואני פותר להם את הכל. ולמה? כי אני אוטודידקט משוגע, אני 7 שנים חקרתי את זה, השקעתי בזה 20,000 שעות עבודה, 2 מיליון שקל, ועם המוסר הזו שהתחלתי ללקוח אותה בשנת 2000, ביוני 2014, התחלתי עם הצמחים האלו, ופתאום זה התגלה לי כסיפור הצלחה, ואני רוצה להעניק את הסיפור הצלחה הזה לכל העולם, להציל אנשים. אני בשליחות, הייתי מה שיקרא בקבר כבר, ואני שמח להציל אנשים, ואני אשמח לשאלות, ואני אענה לכם על הכל. פי וליבי שווים, תדעו לכם. זה כבר נמכר בבתי, זה יצא לשוק לפני 3 חודשים, אני פרפקציוניסט, שימו לב, הבחור שנתן עדות, הוא השתמש בזה כבר ב-2018, אבל לא הייתי מוכן להוציא את זה לשוק, רק אחרי 2 שנים של פיילוטים, יש לי אישור של משרד הבריאות הישראלי, יש לי אישור גם של ה-FDA, המוצר הזה הולך לכבוש את העולם, זה מוצר רשום, הוא הולך להיות בכל העולם. מי שמצטרף אליי למהפכה הזו, ולא דיברתי בכלל על הפניות טובות בשבילי, זה אנשים שרוצים לעזור לאנשים שיש להם קשרים בכל העולם. המוצר הזה מאושר על ידי ה-FDA. מאושר על ידי ה-FDA, המפעל שמייצר אותו, בתוספת תזונה, מי שמייצר את המוצרים, זה המפעלים. המפעלים האחראים, הם מקבלים את הרישיון. אני היצרן היחידי בעולם, דרך אגב, שעשה אריזה כזו נוחה, יש פה 24 כמוסות, במקום לספק את זה עם אריזה כזו מגושמת, איך נכניס את זה לכיס? כי אנחנו צריכים לקחת את זה 3-4 פעמים ביום. איך נכניס את זה לכיס? זה קשה, זה מסובל, זה מפריע. הנה, גם לתיק שלכם, בנות, זה נכנס. נכנס, לא מרגישים, זה לא מפריע. עוד דבר, חבר'ה, יש פה דבר מאוד מאוד חשוב. במסגרת המחקר שלי גיליתי גם, שנשים יותר רגישות לפפרין. אני היצרן היחידי בעולם שעשה לנשים ולגברים מוצרים שונים, כי אני מתחשב בכל מגזר ומגזר. שימו לב, כל היצרים לא מעניין אותם לך, הם רק רוצים למכור. אני לא מוכר, אני קודם כל רוצה לתת ערך לאנשים, אני קודם כל שולח את השיטה שלי, את השיטה של ויקסיב, אני קודם כל שולח למי שזה מתאים לו, אז אני אומר לו שיקנה, אז אני אומר לו שיכנס למסע שלו. ומדוע? כי אני רוצה 100% הצלחה. אני איש נדלן, הפרוטה מצויה בכיסי, זה לא הבעיה שלי. הבעיה שלי זה להציל את האנשים, אני בשליחות עצומה להציל אנשים, ולכן אני אשמח לצרף אתכם וביחד נפיץ את הבשורה. יש לנו שוק של מיליארדי דולרים. על כל המחקר נעשה לשוק אמריקאי, יש לנו חוברת מחקר של 130 עמודים, זה מוצר מהפכה בבריאות, זה מוצר עם שקיפות מלאה, וזה עושה טוב לאנשים. 100% הצלחה, שוב פעם אמרתי, זה כבר נמכר בבתי מרקחת ובתי טבע, שתבינו, זה לא הוקוס פוקוס, זה אחרי 7 שנים של מחקר ופיתוח, השקעה של 2 מיליון שקל, זה נמכר, זה מאושר, מציל אנשים ונותן 100%. זו השעה הגדולה, זה בסך הכל 3 חודשים, ועכשיו אני מתמקד במאמצי השיווק. יש מרכז לוגיסטי בדיוק כמו שאמזון פועלת, אתם לוחצים על הכפתור באתר, וזה מגיע לכם הביתה תוך 7 ימי עסקים.
אתם קונים בבתי טבע, בתי מרקחת, יש שם הפרוספקט, הפרוספקט מספר לכם בדיוק מה שזה עושה, וזה אומר לכם, הנה הטלפונים, יקשרו, יקשרו, תקבלו תמיכה. אני מחויב לכולם, נותן תמורה לתוכם. תראו מה זה עושה, אני אשלח לכולם מי שרוצה, זה פשוט, זה לא רק לשמנים, זה גם לאנשים בריאים שרוצים לשפר את הביצועים שלהם, את הריכוז שלהם, שרוצים להיות חסינים מדבקויות, ממחלות, שרוצים אנטי, זה פשוט מדהים, כי יש בזה שמונה רכיבים, שמונה רכיבים מהטבע, הרכיבים בריכוז הכי גבוה, זה נקרא אקסטרקט, בריכוז הכי גבוה, זה עלה לי עוד תועפות, השקלתי בזה עד היום 2 מיליון שקל, אבל אני חי, הייתי עכשיו צריך להיות בקבר, והצלתי את חיי במו ידיים, ואני בשליחות להציל אנשים.